למרות שאלף פעם עשית לו חזור, אני והטובים במשחקים של תחום אפור. מה קרה שאת הולכת? יש לך אגו מסוכן, אני לא יודע אם אני מוכן אלייך. נושך את השפתיים, נותן לך אהבה, את לא רואה אותי בינתיים. פתחו עלינו עין, אני לא מבין עדיין אם בא לך אהבה או סתם סיפור לשעתיים. אני מושך אלייך, נושך את השפתיים, נותן לך אהבה, את לא רואה אותי בינתיים. פתחו עלינו עין, אני לא מבין עדיין אם בא לך אהבה או סתם סיפור לשעתיים. אני מושך אלייך, את נמשכת לגברים שלא נותנים לך את תשומת לב.